מתן ציפורי. מתן אולנדר. אנה. ישראל אלבז. אלינה. הנדסה אזרחית. שנה שלישית. ארכיטקטורה. שנה ראשונה. תומר אורליך. ויויאן ליאון. ליטל גיא. אבי. יאיר. דימה. אסף ישורון. מתמטיקה ומדעי המחשב. שנה ראשונה. רוני גופמן. יעל הרפז. פיזיקה. שנה ראשונה. יערה. הנדסת מכונות. שנה ראשונה. מאיה לבנון. מור. רעות. מור. רעות. הנדסת תוכנה. שנה ראשונה. שנה שנייה. שלישית. רביעית. הרבה דרישות. חשמל. הנדסת מחשבים. שנה רביעית. שלישית. חשמל. הנדסת תעשייה וניהול. חשמל. אני רוצה ללמוד. חשמל. אני לומד הנדסת חשמל ופיזיקה. רובוטיקה רפואית. הנדסת חומרים וכימיה. קול. זה מדליק אותי. כשאני אהיה גדולה? כשאני אהיה גדול? רוצה לבנות צילים. קול. יש מה אופציה מעניינת. כשהיא הגדולה? אני רוצה. לעבוד ברפאל? אפל, גוגל. גוגל זאת אופציה. אני אזכה בפרס נובל. יש שאיפות. פתרון למדינה? כמה שיותר. ועד אז. אני בטכניון. זאת אופציה. אני רוצה לבנות המדינה ולהפריח את השממה. יש מה אופציה מעניינת. חשמל. החלום שלי... אני שמת של מושג. אני יכול לחשוב על זה ולחזור אליכם. זאת אופציה. אני הולך. להנדס את העולם. חשמל. אני תכף מסיימת ויוצאת לשוק. קולי, אני באה. אני יכול לחשוב על זה ולחזור אלייך. להיות סטודנטי בטכניון. זה קשה. לא קל. סופר קשה. לחץ. הרבה אחריות. חוסר שינה. זה בסדר, אני אוהבת ללמוד. לחץ. חוסר שינה. אין כמו להתמקד בלימודים. להתמקד בלימודים. זה ממש כיף. כן. סופר מבסוט. כן. זה תו איכות. כן. אנחנו העתיד. כן. כבוד. גאווה. מה טוב פה? תראו כמה יפה פה. חברים. אווירה. אין על הטכניון. כיף. מגניב. סבבה, זורמים. עכשיו אני אוכל. להתמקד בלימודים. אתכם, אני מסודר. קצת יותר. המלגה הזאת עוזרת. להתמקד בלימודים. זה עוזר. להמשיך להצליח בלי לחשוב על כל שקל. הקלה. שקל. הקלה. זה עוזר. ביטחון כלכלי. שקט נפשי. מלגה זה כיף. בשבילי לקבל את המלגה. זה דבר חשוב. כבוד. הכל בזכותכם. זה באמת עוזר. להתמקד בלימודים. זה מקל. תביא לו לנשימה. תודה רבה. תודה על המלגה. תודה רבה. קודם כל, תודה על המלגה. קודם כל, תודה רבה. תודה רבה על המלגה. תודה לכם. לא. תודה לכם. תודה לכם. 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 להתמקד בלימודים. קודם כל. תודה רבה. שנה ראשונה. חשמל. תודה רבה. קולי, אני באה. תודה רבה. תודה רבה. תודה רבה.